צופי ערוץ הספורט המתוקים, אנחנו ממריאים לעוד תוכנית של הכוכב של הביוב. ויש לנו שופטים חדשים, קבלו את השופטים שלנו, משה דאץ, סבתא סארג'י ולעזר הבוחרי. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה נשק, מי לא יירא, מי לא יירא. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה נשק, מי לא יירא, מי לא יירא. את האחד והיחיד, אביהו פנחסוב! ברוכים הבאים לעוד תוכנית של הכוכב של אביהו. הערב נראה עוד שלושה אודישנים של אנשים מאוד מאוד מוכשרים שינסו להרשים את אביהו והשופטים שלנו. וזה הזמן לומר שוב ערב טוב לכם, שופטים. ושוב, מה שלומכם? איך אתה? מצוין. הכל מצוין? כן. הגברת הנהדרת שלנו, תראו איך היא נראית. משה דאץ, גבירותיי ורבותיי. אין לי שום ספק שאנחנו הולכים... אני כל כך רוצה שאביו יצליח, וכולכם, תודה רבה לכולכם. עדן! אבל תראו מי הגיע. הנה, מקבל את האיש. אביהו! אז מה שלומך? האודישן הראשון שלנו להערב הוא האודישן של נועם וירון. הקשיבו, צפו, אז תיתו. תודה רבה שבאת. ודרבו. בבקשה. אנחנו נועם וירון, נועם המדהים וירון. באנו לעשות ג'אגלינג. באנו להרים. אתה יודע, כולם רוצים להצטלם עם סבתא סארג'י, שאת סבתא של אביו? כמו דיטל? לא, הוא לא בקבוצת שלו. אוי, את סבתא שלו. טול תל אביב, בת ים, יפו, אני לא מכיר. מתנדבת בתור אחות, ואני עושה טיולים. זה תרגיל שהרבה אנשים עושים, אז אנחנו רצינו להוסיף לתרגיל הזה טוויסט. אז ירון, הטוויסט. הבאתי טוויסט. אני חושב שזה נחשב! סבתא סארג'י, מה הניקוד שלך? הם מאוד נחמדים היו. הם גם נתנו לו... נתנו לו גם, כן. הם נתנו לו טוויסט. נכון. משה,
שלוש זה יופי של מספר. אלעזר. נחמד. אנחנו שומעים את השופטים, אבל... הולך להיות משהו, לא רגיל. שמענו אתכם, אבל הכל הקובע בסופו של דבר, אתם יודעים, הוא של אביו. כל היום הלך לנו טוב היום. חדש ולוהט, לוח שנה אביהו. עכשיו. כן. אנחנו רוצים לעבור לעוד אודישן. זהו. יש לנו מתחרה חדש. כן. ששמו יובל פישר. כן. בוא תראה לנו מה אתה יודע לעשות. אהלן, אהלן. אז החבר'ה פה קוראים לי הגורגרת. ואני מנגן על הגורגרת, רוצה לשמוע? ויש לי עוד איזה ביצוע קטן, אם אפשר. זה מה שהבאת? כן, זה הכישרון שלי. חכה רגע. אני אמתין. לא צריך להתרכז. תודה רבה. תודה רבה, אביו. שופטים, מה דעתכם על יובל? נתחיל איתך עכשיו. איתי? כן. אפס נקודות? איזה הגזמה. אני רוצה לדבר. הוא וירטואוס, לא מכירים אותו. אני אומרת עשר בשבילו. הנה, בבקשה. עשר. וואו, וואו, וואו. עשר. זה לא מפני שהוא נכד שלי, כישרון מיוחד, ואני נותן אותו עשר. סבתא, אבל זה לא לי עכשיו. אבל זה לא לא. לא קשור אליי. לא. ג'ודאיקה. ג'ודו, אני משחק עם. ג'ודאיקה. אמיתי מגדל שפם. גבר שיודע מה טוב לו, משתמש בסלבדור פנחסוב. עכשיו, בחנויות. אני כל כך אוהבת את השירים שלכם. אי אפשר לשכוח. אי אפשר. אי אפשר. אני אלך לשירותים. אז אנחנו נקבל הפעם את גיא פירסט, בבקשה. וואו, וואו, איזה חום. זה... אוקיי. או, אנחנו מדינה לתפארת. Oh,
הפתעות. עוד יהיה שנים לפניך. אז מה הניקוד שלכם? 10! זה כישרון, ולא כל אחד יכול לעשות. לא כל אחד יכול. ותקבל את זה. אני ניסיתי בבוא. תקבל את זה. הוא לא רק ניגן את המנגינה, הוא הביא נשמה וזה. לדעתי נסחפנו פה לגמרי. אוקיי? טוב, ניר טייב, הוא גם מתחרה בין הטלנטים, הוא כישרון אדיר, דרך אגב, אביו, אתה יודע. אז ניר, בבקשה. Bye-bye.